שלום, ברוכים הבאים לעוד פרק של אוריה המשוגעת. לא אוריה המשוגעת, יא פסיכי, 1000 דרכים למות. נכון, 1000 דרכים למות. וזו הסדרה הראשונה שאנחנו עושים. ביי! שלי. כמו שאתם רואים, זה הבית שלי. יש פה 1000 דרכים למות. רגע, בוא נראה תחת של בובה. לא, בוא לא נראה תחת של בובה. בוא נראה תחת של דוד. סתם. לא, די, מה אתה דפוק? ואנחנו הולכים לסלון. וזה הסלון! מה זה הטלפון הזה? של מי זה? של דוד, אנחנו מעלים סרטון ליוטיוב. תגיד שלום, ארמו. תגיד שלום, תעשה ככה, מה שלום. אני צריך לדבר? למה? תסריט? לא, תעשה שלום. שלום. תסתכלו, זה דימוי של אתי. אבל זה משוגע. שלום. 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 אל תקשיבו להם משוגעת. וזה שירל, תעשי שלום. תעשי עם השרביט. סתמיות. תעשי עם השרביט. סבתא? תעשי שלום, זה עולה ליוטיוב. זה המקרר שאני טוחן בו את כל האוכל, טעים מאוד. וסבתא היא מכינה לנו צ'יפס כל היום, טעים. ביי, נתראה בפרק הבא.